ומטשטשת מעט כדי שזה לא ייראה מוגזם, לא ייראה גס מדי. סליחה. בסדר, אני רגילה לעבוד עם מצלמות. ומדגישה קצת את הבהירות בזווית הפנימית של העין. אפשר להוסיף טיפה ורדרד או אפרסק או שמנת. כולם שמעו אותי? לא, יש... רגע, בנות, שנייה. אמרתי שבזווית הפנימית של העין מאוד מחמיא שמוסיפים איזושהי נקודת אור. אז אפשר להשתמש בצללית בצבע ורוד בייבי או אפרסק בהיר או שמנת או צהבהב. בזווית הפנימית פה, זה קצת מאירה את האזור הזה. מה את בו? וכל עוד יש לי קטע של אור שהוא מתוח, אני רוצה להדגיש אותו. צלליות מבריקות הן מחוץ לתחום בשבילנו, אוקיי? ברגע שיש קמטוטים זה פשוט מדגיש אותם. אבל ברגע שיש לי חלק של אור שהוא מתוח, אני מיד עטה עליו ומניחה עליו צללית מבריקה. אוקיי? המטרה שלנו להדגיש את כל מה שנראה טוב ולטשטש את כל מה שנראה פחות טוב, נכון? פה לפחות. אז אני לוקחת... יש לך פה שתי קוסמטיקאית, אז... נהדר. כן. אז אני לוקחת צללית מבריקה, אפשר להשתמש בצללית מבריקה ומניחה אותה מתחת לגבה. העיפרון הלבן ששמתי קודם ישמש לי בסיס מצוין כדי להדגיש את ההברקה הזו. ממש שמה את זה פה. אני בחרתי איזשהו צבע מוזהב שמשתלב לי עם הירקרק שהוספתי. ובערב אני פשוט מדגישה קצת יותר את הסומק.